אל תגיד את המילה בורקס, אם אתה לא מתכוון לזה באמת. אני מצטער, אני מצטער, אני פשוט ראיתי אותך מחטט בארגז הזה, וזה דרש הבנה. אולי עכשיו אני נראה לך כמו אחד שסתם מחטט בארגזים. אבל איך אני נראה לך, אה? עכשיו! כמו אחד שמחטט בארגזים, עם כוח המתפש. אני קוסם, טל. קוסם, קוסם. די, אתה קוסם? באמת, כן? אז תעשה לי קסם. בבקשה, יש פה חוברת הפעלה. כן. איך להעלים דברים? מעולה, כן, תעלים איזה משהו, ואז תגלה לי איך עשית את זה. יראה לך שאני אגלה לך איך עשיתי את זה, קוסם טוב, לא מגלה את הקסמים שלו. אבל אתה לא קוסם טוב. יופי, טל, מצחיק מאוד, אתה ממש בדרן, גיחי גיחי. וואו, בונה, אתה קוסם מעולה, גדול. ספר לי איך עשית את זה. לא יודע, החוברת נעלמה. ברור, נו, אתה... מה, אתה צוחק עליי? מה, זה... היא בטח פה אפשר, נו. די, נו. טוב, תנסה לשחזר מה עשית. אני בסך הכל נופפתי ככה במכה. כן. נופפתי, נופפתי, ואמרתי גיחי גיחי. טל? טל? זה לא מצחיק. טוב, זה קצת מצחיק. טל? טל, איפה אתה? אוי לא, אוי לא, אוי לא. מה עשיתי? הלו, קובי? הלו, שראל. אצלי הכל בסדר, אצלך בסדר? כי פה בסדר, הכל בסדר, כן. בסדר. שראל, הכל בסדר? תגיד, לא. איכשהו ניחשתי. תגיד, איך אתה מתקשרת עליי? אתה לא אמור להיות עכשיו בשידור חי עם טל? אני בשידור חי, אבל בלי טל. ואני חייב שאתה תגיע לפה לפני שצ'ובה יגלה שהעלמתי את טל. העלמת את טל? מה זאת אומרת? איך אני יכול להגיע? אני באמצע יום חופש. זה מקרה חירום, קובי. אני חייב שאתה תגיע לפה. תגיד, אתה זוכר, שראל, שאמרתי לך שחבר טוב זה מי שאתה יכול לספר לו שמשהו מטריד אותך? אז אתה מטריד אותי. אני בדרך אליך. כן. שכחו, אני לא בא לים. קובי, זה דחוף, תגיע כבר. פוקוס פוקוס. טוב, עכשיו אתה חייב להסביר לי, מה בדיוק קרה לטל? קנינו את הארגז קסמים הזה, כי אני רציתי להיות קוסם, אתה יכול להבין. והעלמתי את החוברת קסמים, ואז כשניסיתי להסביר לטל איך החוברת נעלמה, אז העלמתי גם אותו. סתם ככה הוא נעלם. לא, סתם ככה, אני נפנפתי במקל שלי. שמע, זה הדבר הכי מוזר ששמעתי אותך אומר, ואתה כבר אמרת על זה כמה דברים מוזרים בחיים שלך. סתם ככה נופפת במקל והוא נעלם. נפנפתי במקל שלי ואמרתי גיחי גיחי. קובי. קובי. מה קורה פה? שראל, מה זה אמור להביע? תשובה שואל למה אין אף אחד בשידור. למה אין אף אחד בשידור? אתה רואה? ראשית, לא אומרים אף אחד, אלא אף אחד. ושנית, הכל בסדר, תשובה! הכל בסדר! אם את חייבת לעזור לי, את חייבת להנחות איתי את השידור. מה זאת אומרת? מה עם טל? העלמתי אותו. ומה עם קובי? העלמתי גם אותו. שראל, ראשית, אני לא סתמים. ושנית, לא אומרים סתמים. אמא, את מוכנה לעזור לי? כן או לא? הכל אחר כך. כן? בואי. אני בטוח שאת יכולה להיות מנחה מעולה. כן, אתה בטוח בזה במיליון אחוזים? בטוח. וואו, שראל, אני ממש... מה זה הברדק הזה? שולה, מה את עושה בטלוויזיה שלי? מה זאת אומרת? אני מנחה כאן בערוץ, אתה לא יודע... לא רוצה לשמוע תשובה. אני שואל שאלות, זה לא אומר שאני רוצה שיענו לי, הבנת? ברור שהבינו אותי, אני... לא, גם כששאלתי אותך אם הבנת, לא רציתי שתעני לי, הבנת? ברור שהבנתי, אני... תתפזרו מיד למשרד שלי, ברור? אבל מה עם הילדים, תשובה? תשובה? הילדים, הילדים, הילדים. לא, נשים להם תמונות של קופים. זה בטח יצחיק אותם. מה? היי! בשום פנים ואופן לא! אבל אתה קראת לנו. נכון. מה עשיתם לטל וקובי? תשובה, תקשיב. אתה לא תאמין, אבל... אני קניתי ארגז קסמים, ובתוכו היה מקל קסמים, ואני... הם נעלמו. ארגז קסמים? כן. שחור כזה עם ציורים? בדיוק כזה. הבנתי. טוב, אני מאמין לך.
זה ארגז קסמים מהסוג שפעם ניסיתי למכור לכל מיני קוסמים. באמת? כן, הקוסמים לא רצו אותו, כי אנשים היו נעלמים, ואז היו מוצאים אותם תקועים בכל מיני ארגזים. ארגזים? כן, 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 תפתחו את הארגז ההוא, אולי הם שם. זה מקל קסמים דפוך, הוא מעביר אנשים לתוך הארגז, אל תשאלו אותי איך. וואי! קובי! כך, זה הספר הוראות שלך. רגע, מה עם טל? מה עם טל? תוציאו אותי מפה! תוציאו אותי! אוי, טל, עוזר לי! תוציאו אותי מפה! רק שראל מספיק פרייר בשביל לקנות ארגז קסמים כזה. תודה. קובי, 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 וואי, וואי, אני, וואי, איזה יום מטורף. לא, בחיים לא היה לי דבר כזה. אני חייב להגיד לך תודה על זה שבאת מהחופשה שלך. בכיף, שטויות. שטויות. אני תמיד שמח לעזור לך במיוחד ברגעים מוזרים כאלה, אבל אתה חייב לי. טוב, ואנחנו גם צריכים להגיד תודה לילדים על הסבלנות שלהם. באמת, אני מתנצל, בחיים לא קרה לי דבר כזה בערוץ הילדים. והכי חשוב, מה למדנו היום? שאם במקרה מזדמן לכם ליד מקל קסמים, לעולם אל תגידו גיחי גיחי. איזה כיתה הם היום? צריך להודיע להורים שלהם. קח את זה רגע. אני לא הייתי פה.